הראשונה מזה עשור. גיל, תודה רבה. אנחנו ממשיכים בפרק המגזין שלנו בסדרת הכתבות תרופות העתיד של עורכת הבריאות הילה אלרועי, הפרק האחרון. מתברר ששימוש היתר של כולנו באנטיביוטיקה הורג מאות אולי אלפים בישראל בכל שנה. עכשיו מנסה הרפואה למצוא תחליפים לאנטיביוטיקה והיא גילתה אותם בחיידקים עצמם. איך הופכת הרפואה את החיידקים הטובים בגוף שלנו לכלי הנשק הטוב ביותר נגד החיידקים הרעים? כל ההסברים בפרק האחרון של סדרת הכתבות תרופות העתיד של הילה אלרועי. הנה. זה התחיל מהתקררות מסוימת, לא הרגשתי טוב, לא חשתי בטוב. כשניגשתי לרופא משפחה, אז הוא פשוט נתן לי אנטיביוטיקה. כעבור יומיים כבר היה שיפור משמעותי. חזרתי לעבודה, וכעבור שבועיים התחילו לי תופעות מוזרות של תחושה לא נעימה בבטן, הבטן נפוחה, כאב כזה שהולך וחוזר. ליסה אוחנה חשבה שזה יהיה פשוט. כמה ימים של נטילת אנטיביוטיקה והסינוסיטיס שממנו סבלה יהיה מאחוריה. אלא שדווקא האנטיביוטיקה שנטלה גרמה למחלה אחרת, קשה עוד יותר. ראו שיש לי דלקת חריפה לאורך המעיים. מפה התחלתי עם מסכת לא נעימה. הלוך חזור לבית חולים, ויראלי, לא בטוחים, וקיבלתי אנטיביוטיקה לווריד, ולקחו בדיקת צואה, ואז גילו את החיידק. לא אכלתי כלום, מעט מאוד שתיתי, כי כל דבר זה היה יוצא בדיוק כמו שזה נכנס, אפילו בכמויות הרבה יותר גרועות. שוב פעם לבית חולים, שוב פעם לבדיקות חוזרות, משהו כמו 3 חודשים שסבלתי את הסבל הנוראי הזה. הסיפור של ליסה יכול אולי להמחיש קצת את העקב אכילס של השימוש באנטיביוטיקה, השיטה היחידה כמעט שהכירה הרפואה ב-70 השנים האחרונות לטיפול בחיידקים. המצאת האנטיביוטיקה אומנם הייתה פריצת דרך ענקית בתולדות הרפואה, עד כדי כך שקשה לעמוד אפילו כמה אנשים ניצלו בזכותה. אבל בשנים האחרונות התבררו ההשלכות ההרסניות של שימוש היתר שלנו בתרופה הכל כך חזקה הזו. אנטיביוטיקה זה חרב פיפיות. מצד אחד הוא עוזר לנו במקרים מסוימים, מצד שני זה מזיק מאוד לבריאות שלנו. זה נשק מאוד מאוד רציני, שהוא עושה לא פחות נזק מאשר תועלת. פרופסור ג'יהד בשארה, מנהל היחידה לזיהומים בבית החולים בלינסון, מנהל מדי יום מלחמה עיקשת בחיידקים, והעבודה שלו הופכת קשה מיום ליום. החיידקים, כך מתברר, לומדים היטב כל סוג חדש של אנטיביוטיקה, והופכים בחלקם לעמידים אליה. חיידקים מתקשרים ביניהם, הם מחלקים משימות. שפה. יש להם שפה, ממש, ושפה כימית כמובן, הם לא מדברים עברית, אבל מתקשרים ביניהם, הם מתארגנים, הם מחליטים מתי לפגוע, מתי לתקוף, מתי לא לתקוף. אנחנו רק מתחילים להבין עד כמה היצורים הקטנים האלו לא רק חשובים לבריאות שלנו, גם כמה הם מתוחכמים, איזה יכולות יש להם. אז מה, זלזלנו בהם? זלזלנו, ואנחנו עד עכשיו זלזלנו בהם, בדיוק ככה. כל המגירות האלה זה אנטיביוטיקה? אלה, ויש עוד סוגים, עוד סוגים נוספים שנמצאים בבית המרקחת. ישנם עשרות סוגים של אנטיביוטיקה ממשפחות שונות, אבל כשהחיידקים מצליחים לגבור או להערים על אנטיביוטיקה אחת, אין מנוס מלהשתמש באנטיביוטיקה אחרת, וכשהם מצליחים להערים גם על זו, אז צריך להשתמש באנטיביוטיקה אחרת, ואחרת, ואחרת. אבל החיידקים מצליחים להערים על האנטיביוטיקה ולנצח בקרב הזה. אגב, הם מצליחים להערים גם על האנטיביוטיקה מהסוג החדש ביותר. וכך נוצר מצב שרק במדינת ישראל מתים אלפי אנשים מדי שנה מזיהומים של חיידקים עמידים. מה החשש שלך כרוקחת? החשש שלי הוא באמת מתרחיש יום הדין. שבו אנחנו בעצם חוזרים אחורה בזמן לתקופה של טרם המצאת האנטיביוטיקה, ככה שאנחנו נהיה הרבה יותר מפוקחים, אנחנו נדע שאין איזשהו פתרון קסם שנוכל לתת לחולים שלנו ולהציל אותם, ולמעשה אנחנו נצטרך להרים ידע. מאוד חששתי, כי ברגע שהבנתי שהטיפול גם שנתנו לי לא משפיע עליי ולא גורם לי לתחושה טובה, לא בבטן, לא בגוף, לא בשום צורה ודרך, אז הבנתי שזה די אבוד. במשך כל התקופה הזאת ליסה נוטלת בהמלצת הרופאים אנטיביוטיקה שאמורה להילחם בחיידק הקלוסטרידיום,
חיידק שנמצא במאיים של כמעט 10% מהאוכלוסייה. אצל רובנו הוא לא יגרום למחלות, אבל דווקא האנטיביוטיקה שקיבלה ליסה גרמה לו להתפרץ. אתה נותן אנטיביוטיקה לפגוע בחיידק, סטרפטוקוקוס שהוא עושה דלקת גרון, אתה פוגע בהמונים שנמצאים בתוך המעיים, שהם מאוד חשובים לבריאות שלנו, וזה יכול להיות מתמשך לשבועות, אפילו חודשים רבים. לא תאמינו, אבל רק במעיים שלנו חיים 100 מיליארד חיידקים. הם לא שווים זה לזה, ואפילו יש ביניהם יחסי כוחות. חזקים יותר גם אוכלים יותר ומתרבים יותר, הם נחשבים לחיידקים הטובים, אלה שאנחנו זקוקים להם כדי להיות בריאים. אלא שנטילת האנטיביוטיקה הורגת גם אותם, ואז חיידקים חלשים יותר, כמו הקלוסטרידיום, משתלטים, מתפשטים ומפרישים רעלנים שגורמים בין היתר לדלקת קשה במעיים. סבלתי את הסבל הנוראי הזה עד שהרופא גסטרו של קופת חולים המליץ לי על טיפול חדשני. בשנים האחרונות למדנו שאם אתה מחזיר בעצם או משקם את אוכלוסיית החיידקים, מערכת העיכול של אותם אנשים, זה בעצם עושה את העבודה. החיידקים יודעים לרפא את הבן אדם, והם עושים את זה על ידי כך שהם בעצם גורמים לאותו חיידק, לאותו קלוסטרידיום, הם מסלקים אותו מהמערכת הזאת, מערכת העיכול, ואוכלוסיית החיידקים חוזרת לנורמה. וזה אחד התחליפים לאנטיביוטיקה. במקום להילחם בחיידקים שלנו בעזרת גורם זר שמחסל אותם, חיידקים טובים נלחמים בחיידקים רעים. אבל איך מעבירים חיידקים טובים ממעיים של אדם אחד למעיים של אדם אחר? יש לנו מספר אנשים שהם תורמי צואה. מהצואה אנחנו מבודדים את החיידקים ומקפיאים את זה. כשמגיע חולה עם קלוסטרידיום, המחדירים צינור למערכת העיכול, ושם מזליפים כ-200 cc של אותו נוזל שהופק מתורם בריא. כל הפרוצדורה לוקחת בערך 15 דקות. אנחנו כאן מקרר מינוס 80 מעלות, אנחנו שומרים דגימות מכל התורמים. למעשה, בקופסאות הללו נמצאות דגימות של המוכנות להשתלה של המטופלים. זה נראה ככה. זה כל מה שמשתילים? זה 5 מבחנות כאלה. הצבע מוכר, ככה זה נראה. זה מפשיר וזה נכנס מערכת העיכול. ליסה הגיעה לבית חולים איכילוב לטיפולו של דוקטור מרשה כשכבר חשבה שאין תקווה. השתלת החיידקים הטובים היא זו שהצילה את חייה. אחרי סבל של 3 חודשים, תוך 24 שעות חזרתי לחיים, חזרתי לחיי המשפחה שלי, חזרתי לפעילות, חזרתי לעבודה תוך מספר ימים לאחר מכן. שהטכנולוגיה היום מאוד השתפרה ויש לנו יכולת מאוד טובה שעולה בצורה אקספוננציאלית, להבין מה הרכב החיידקים במי. אז אנחנו יותר מבינים מה שאנחנו עושים. אנחנו לא סתם מכניסים אוכלוסיית חיידקים, אנחנו גם יודעים להגיד מי זה החיידקים שאנחנו מכניסים. למשל, השמנה וסוכרת מושפע כנראה מאוד מרכב החיידקים מהתפקוד שלהם. אפילו אוטיזם, דיכאון. זה יכול מאוד להיות שבעוד 10 שנים, 20 שנה, אפשר יהיה לוותר על הפרוזק. אפשר לעבור השתלת צואה, וזה מה שיעביר את הדיכאון? האם הפרוזק ייעלם? לא יודע, אבל אנחנו יודעים למשל שבעכברים, כשאתה לוקח עכבר שיש לו אופי נחמד וטוב, ואתה מעביר אליו חיידקים מעכבר שהוא אגרסיבי, אתה משפיע רק בעקבות הדבר הזה להתנהגות של העכבר. האם זה יקרה גם באנשים? יכול להיות. ככל שנבין טוב יותר את יחסי הכוחות בין החיידקים בגוף שלנו, ולא רק במעיים, נוכל לבסס את הדור הבא של התרופות דווקא על חיידקים. במקום האנטיביוטיקה שגורמת לכאוס ביחסי הכוחות האלה, נבלה כדור שמכיל חיידקים כדי שיעשה את העבודה בצורה מדויקת וממוקדת. וזה אומר הרבה פחות חולים שסובלים ממחלות זיהומיות במחלקות הפנימיות, והרבה פחות חיידקים עמידים. היום הכיוון הוא לפגוע בחיידק הסורר, הבודד, כמעט הבודד, וכמה שפחות לפגוע בסביבה הבריאה. וזה בדיוק הכיוון שבו צועדת הרפואה כולה. מאבק ממוקד של הגוף שלנו באויבים שצומחים בתוכו. מה שאנחנו עכשיו מנסים להבין זה למה מערכת החיסון שלנו עושמים היא לא עובדת מספיק, וגם איך אפשר לעזור לאותה מערכת. לא רק על ידי תחופות, אלא אולי גם על ידי תכנות מחדש של מערכת החיסון. פרופסור סיריל כהן מאוניברסיטת בר אילן הצליח כבר להביא לפריצות דרך בתחום הסרטן. הוא מאמין שאותן שיטות ייושמו בעתיד גם על מחלות שונות כמו קרון, זאבת, ודלקת מפרקים. הגוף ילמד להילחם בהן, והמערכת החיסונית תוכל לבלום אותן בכוחות עצמה. היום יש יכולות מצוינות להוציא תאים מערכת החיסון, לעשות בהם שינויים במעבדה,
לתת להם כלים שאין להם בצורה טבעית ולהחזיר אותם לחולים כדי בעצם לשפר את הפעילות של מערכת החיסון. השבוע הצגנו כאן את הדרך שאליה צועדת רפואת העתיד. רפואה שתוכל אולי לעצור את מחלת הפרקינסון. בעצם מתחילים להתייחס למחלה קצת כמו וירוס. שיודעת לזהות כמעט כל מחלה גנטית עוד לפני הלידה. אנחנו יכולים לבדוק 24 דגימות בבת אחת של דגימת מי שפיר. ובעתיד גם תוכל לתקן מחלות כאלה אצל בוגרים. זה משנה את הדרך שהרפואה מאבחנת מחלות. כמובן שהמשמעויות של זה לגבי טיפולים עתידיים בבני אדם הם מדהימות. וכשבכל יום מגלים גן חדש, דרך חדשה להילחם בחיידקים, דרך חדשה לנצח מחלות, המחר נראה בריא יותר, ורוד יותר. רק בריאות. אנחנו למוסף הצרכנות שלנו עכשיו, ברקוד ומבצעי סוף העונה ששוטפים את החיים.